אחרי סוף שבוע של שתיקה, היום הגיע שלב הגינויים לאמירה של ראש הממשלה נתניהו, כי בשום מקרה לא תהיה מדינה פלסטינית ביום שאחרי. כראש ממשלת ישראל, אני עמדתי בתוקף על העמדה הזאת, מול לחצים בינלאומיים ופנימיים כבירים. ההתעקשות שלי היא שמנה במשך שנים הקמת מדינה פלסטינית שהייתה מהווה סכנה קיומית לישראל. וכל עוד אני ראש הממשלה, אמשיך לעמוד עליה בתקיפות. הנה לדוגמה הדברים שאומר היום שר החוץ הסעודי בראיון, שבו הוא מבהיר, בשביל נורמליזציה צריך משהו מוחשי בסוגיה הפלסטינית. In order for the region to see true peace, to see not true stability, and to see real integration that delivers economic and social benefits for all of us, including Israel, is through peace, through a credible irreversible process to a Palestinian state. We are fully ready, not just as Saudi Arabia, but as Arab countries, to engage in that conversation. בעולם גינו את האמירה של נתניהו ואמרו כמה הם מאוכזבים מהדברים. I think it's very disappointing that Benjamin Netanyahu has said that. But the point is, which other routes is there to seriously resolve this? Repeated refusal yesterday to accept the two-state solutions for Israeli and Palestinians is totally unacceptable. The denial of the right to statehood for the Palestinian people would indefinitely prolong a conflict that has become a major threat to global peace and security, exacerbate polarization, and embolden extremists everywhere. בארץ, נתניהו היה צריך להסביר את הדברים האלה של הנשיא ביידן. There are a number of types of two-state solutions. There's a number of countries that are members of the UN that are still don't have their own military. A number of states that have limitations on them. And so I think there's ways in which this could work. But Bibi has said he's opposed. No, he didn't say no, he didn't say that. בממשל טענו שנתניהו לא פסל מדינה פלסטינית במהלך שיחתו עם נשיא ארצות הברית. בקואליציה הבהירו באופן חד משמעי מה עמדתם. השר בן גביר צייץ, אני שולל מדינה פלסטינית תמיד. השר סמוטריץ' הוסיף, ידידיה של ישראל צריכים להבין שהדחיפות להקמת מדינה פלסטינית היא דחיפה לטבח הבא. גם בסיעת הליכוד הבהירו שהם חד משמעית נגד מדינה פלסטינית. השר מיקי זוהר צייץ, לא ניתן ידנו לעולם להקמת מדינה פלסטינית. והשר אלי כהן הוציא הודעה שבה נכתב, הקמת מדינה פלסטינית היא פרס לטרור. ראש ממשלה בישראל צריך להיות מסוגל להגיד לא גם לטובי הידידים שלנו, להגיד לא כשצריך ולהגיד כן שאפשר. הממשלה רק נזכיר, טרם סיימה או יותר נכון התחילה את הדיון בסוגיית היום שאחרי. בינתיים הוויכוחים מתנהלים יותר בפומבי ופחות מעל גבי שולחן הקבינט.